ירמיהו והרחבים. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת יהוה, בימי יהויקים בן יושיהו מלך יהודה, לאמור, הלוך אל בית הרחבים, ודיברת אותם, והביא אותם בית יהוה. והשקיטה אותם יין. ויקח את יעזניה בן ירמיהו בן חבציניה, ואת אחיו, ואת כל בניו, ואת כל בית הרחבים. ואביא אותם בית יהוה. ואתן לפני בני בית הרחבים, גבירים מלאים יין וחוסות. ואומר עליהם, שתו יין. ויאמרו, לא נשתה יין, כי יונדב בן רחב אבינו ציווה עלינו לאמור, לא תשתו יין, אתם ובניכם עד עולם. ובית לא תבנו, וזרע לא תזרעו, וחרם לא יחיה לכם, כי באוהלים תשבו כל ימיכם. ונשמע בקול יהונדב בן רחב אבינו לכל אשר ציוונו, ולא שתינו יין כל ימינו, אנחנו, נשינו, בנינו ובנותינו, ולא בנינו בתים, וחרם ושדה וזרע לא יהיה לנו. ונשב באוהלים, ונשמע ונעס ככל אשר ציוונו יונדב אבינו. ויעל מלך בבל אל הארץ, ונאמר, בואו ונבוא ירושלים, ונשב בירושלים. ויהי דבר יהוה אל ירמיהו, לאמור, כה אמר יהוה צבאות, אלוהי ישראל, הלוך ואמרת לאיש יהודה וליושבי ירושלים, הלא תשמעו אל דברי נאום יהוה. הנה בני יהונדב בן רחב עשו כאשר ציווה אותם אביהם, לאמור, לא תשתו יין, ולא שתו עד היום הזה, כי שמעו את מצוות אביהם, ואנוכי דיברתי עליכם, ולא שמעתם אליי. ואשלח עליכם את כל עבדי הנביאים, לאמור, שובו נא איש מדרכו הרעה. ואל תלכו אחרי אלוהים אחרים, ולא שמעתם אליי. כי שמעו בני יהונדב בן רחב את מצוות אביהם אשר ציוום, והעם הזה לא שמעו אליי. לכן כה אמר יהוה אלוהי צבאות, אלוהי ישראל, הנני מביא אל יהודה ואל כל יושבי ירושלים את כל הרעה אשר דיברתי עליהם. יען דיברתי עליהם ולא שמעו, ואקרא להם ולא ענו.